שמח לכם, אנחנו כאן בחשמונאים בסוכה של חגי קירשנבאום. חגי, חג שמח. חג שמח. איזה כיף להיות אושפיזין אצלך. ברוכים הבאים לחשמונאים. אנחנו רק צריכים לשמוע אותך קצת יותר טוב. ברוכים הבאים לחשמונאים. אמנם פה אני לא מגדל את האתרוגים, אבל די קרוב ב... זהו, הצופים שלנו עוד לא מכירים, אבל אתם רואים את חגי ככה יושב ברוגע ובנחת, זה אחרי שהחודש האחרון היה החודש הכי מטורף בשנה, נכון חגי? אני אגיד לך, זה קצת יותר מחודש, כי האתרוגים נקטפים בערך 3 חודשים, בערך מתמוז, קוטפים ושולחים לחול, מתמוז, באב. חגי, אתה מגדל אתרוגים כמה שנים כבר? אני נולדתי לאתרוגים. מה זאת אומרת? באמצע עשיתי עוד כמה דברים, ישיבת הסדר, צבא וזה, אבל אני מגיל קטן, המשפחה שלנו כבר דור שישי, אני דור שישי בגידול אתרוגים. מה? 100-150 שנה. ואיפה התחלתם? כן, בדורות הקודמים לא היו חקלאים, אני הראשון שחקלאי, טרקטורים, תאילנדים וכו'. הם ערבים גידלו להם ביפו, היו איזה חקלאים שגידלו להם, הם היו ירושלמים של פעם. המשפחה שלך במקור היא מירושלים, היישוב הישן של ירושלים. כן, הם עסקו בגידול אתרוגים, הם לא היו החקלאים ממש. אני התחלתי את החקלאות כשהשתחררתי מהצבא. ואז מה עשית? אז התחלתי לגדל כחקלאי ממש, להשקעות. קנית שדה? כן. קנית אדמה? שכרתי, כן. אוקיי. כן. ואני מגדל ועובד, וזו עבודה מאוד קשה, גידול אתרוגים. פרטנית, קשה, מקצועית. וידעת את זה עוד לפני שנכנסת לזה? חלק, כן, חלק זה מין, זה משפחתיות והמשכיות. אוקיי, מה הדבר שהכי קשה בלגדל אתרוג? אתה צריך, הסבא שלי היה אומר, צריך להגיד לו כל בוקר לעץ, בוקר טוב וגם לאתרוגים, כי אם אתה לא נצמד אליהם ונדבק אליהם ואוהב אותם, והאתרוג זה הלב, האתרוג זה לב, כך כתוב בזה. אם אתה לא נצמד אליהם, אז אתה מפספס הרבה דברים. הוא נורא קשה לגידול. צריך לעקוב אחריו כל הזמן. אתה לא יכול לגדל אותו ליד, לעשות אותו בתור משהו משני. זה להיות איתו כל הזמן. אז בעצם תספר לנו, כי אנחנו מקבלים את האתרוג ככה בקופסה, כן, נכון? כן. שזה ממש יפה והפיתם מעודר, נכון? כן. איך נראה מחזור חיים של חקלאי אתרוגים? יש בהתחלה פריחה, אתרוג פורח, וצריך לתת לו תשומת לב. והיום יש חלק מהאתרוגים שגדלים עם פיתם, וחלק שגדלים בלי פיתם. ויש כמובן הרבה זנים והרבה סוגים. היום כל קבוצה יש לה את האתרוג שלה. למה הכוונה? יש אתרוג של חב"ד, שחב"ד לוקחים אותו. מה זה אתרוג חב"ד? זה המקור שלו מקלבריה, מאיטליה. שהם אומרים שהרבי מלובביץ' בירך עליו, אז הם לוקחים רק את זה. יש לך את זה פה? לא. זה נמכר לחב"ד. יש מגדלים בכפר חב"ד. ויש אתרוג, היום עדות המזרח, והרבה מאוד לוקחים אתרוג מזן תימני. ויש אתרוג של חסידים, בגדול, ואתרוג של... אנחנו לא שומעים אותך, אבל חבל. כן, סליחה. ויש אתרוג של חסידים, ויש אתרוג של ליטאים. היום החלוקה היא די ברורה. אני מגדל חלק מהזנים. שהם לא דומים לגמרי, אבל כולם אתרוגים. מי קונה אצלך? כמעט כולם. יש איזה רוחב מאוד מאוד גדול, באתרוגים עם ישראל ביחד. יש כל הקבוצות, חרדים וכיפות סרוגות. וגם בשנים האחרונות זה מאוד נפתח, כאילו, גם בעולם, העולם היהודי קונה 4 תמינים מכל הקבוצות, אורתודוקסים, רפורמים וכולם. באמריקה הולך הרבה אתרוגים. אתה שולח את האתרוגים האלה לאמריקה? כן. ואמרת שזה קורה בתמוז. לא, קצת מתחיל מכתוב בתמוז, ואחרי זה יש משלוחים בפיקוח משרד החקלאות, כמו כל פרי אחר שהולך לייצוא, וזה הולך ממש לכל מדינות העולם, גם קהילות יהודיות קטנות מאוד, כמו בניו זילנד. אתה שולח את האתרוגים האלה לניו זילנד? כן. וואליה. אוסטרליה, בני עקיבא, וכל מיני מקסיקו, כשהאנגר העיקרי הוא ארצות הברית. זה היה ממש ברור, ארצות הברית מאות אלפי אתרוגים, לא שלי כולם כמובן, אבל זה... כמה אתרוגים אתה מגדל ומוכר בשנה? קשה להעריך, אבל זה עשרות אלפים, מאות אלפים. לפי הערכתי, באופן... אין לי הערכה מדויקת, אבל איזשהו בכל הארץ מיליון אתרוגים הולכים. משהו, מיליון אנשים משתמשים בארבעת המינים, בערך, סדר גודל כזה. בכל העולם היהודי עוד 300,000, 400,000. בחלק מהעולם יש לישראל תחרות עם מדינות, גם באיטליה, מרוקו מגדלים. יהודים? כן, לא, מגדלים בשביל יהודים,
יש גם לצערנו קהילות שלא לוקחות מישראל, או סאטמר באמריקה, מעדיפות מאוד את, וזה לא, לא מעט, מעדיפות את האתרוג המרוקאי והאיטלקי, אבל רובם מאוד מעדיפים את האתרוג הישראלי, גם בגלל שהוא גודל בישראל, גם שהוא מזכיר להם קצת את הארץ ויהודאיקה, זה הרוב, אבל יש גם ציבורים שלא קונים בישראל. ואמרת לי שיש לך הזמנות גם מקיבוצים חילונים. כן, זה בשנים האחרונות זה הופך לאיזה מין מוצר יהודאיקה כזה, וקונים אותו הרבה יותר רוחב של אנשים, גם קונים לילדים כמעט כולם, וגם כמה קיבוצים, קיבוצים מה שנקרא לא דתיים, קונים, בשביל איזה מין סוג של מוצר יהודאיקה חביב, נחמד איתו בחג. משהו שצריך שיהיה בבית בסוכות. משהו שיהיה בבית, כן. ועד הקצה השני של יהודים שמאוד מקפידים על האתרוג, שיהיה מעודר מאוד, זה קיים וזה קיים. חגי, מה עושים עם כל האתרוגים אחרי סוכות? כן, זו שאלה טובה. אפשר לעשות ריבות. אתם עושים? יש כמה שעושים, כאילו תעשייתי. הסבא שלי, לפני השואה, אבא של הסבא שלי היה שולח אוניות שלמות של אתרוגים לפולין ולזה. הם עושים איזה מתועס מאוד ריבות וזה, היום זה פחות, פחות. אז מה בעצם אתה עושה? מה קורה אחרי השנה רבה? איך נראה היום שלך? איך נראה? אנחנו חוזרים בפרדסים, זה אם תעזבני יום, אתה חייב לעבוד כל הזמן. יש עוד דבר שהייתי רוצה לעלות אולי, שבזמן האחרון יש הרבה פרסומות וזה שאסור לאכול את האתרוגים כי יש בהם רעלים. וזה מגיע לפעמים ממקומות מאוד לא מדויקים, ואולי זה איזה טרנד. לא, אז הנה, קדימה, תספר לצופים מה מותר, מה אסור. אז יש לי הזדמנות, אמנם אני לא רופא ולא איש מקצוע זה, אבל... חגי, שש דורות של גידול אתרוגים, נראה לי הופך אותך לאיש מקצוע. לא, יש שהם טוענים שאתרוג לא בריא למאכל ואסור לאכול אותו, אני חושב שזה מוגזם מאוד. יש היום בארץ משרד החקלאות הוראות ברורות עם מה מותר לרסס, עם מה אסור לרסס. החקלאים, המגדלים, שומרי חוק. אז אולי זה לא איזה מוצר בריאות שנמכור אותו בחנויות טבע, אבל לא הייתי אומר שאסור לאכול אותו, ממש לא נראה לי. זה הולך, תמיד אחרי סוכות מתפרסמים כאלה דברים, ואנשים קצת חוששים, כאלה גם מתקשרים אליי. נראה לי... אז אתה אומר שבסדר. נראה לי שקצת מגזימים. אם שוטפים טוב, אז זה בסדר. טוב, לא הייתי אוכל כל בוקר בתור הזה, אבל זה... כן, שוטפים אותו טוב, הוא טעים נורא, ויש בספרות שהוא גם מאוד בריא. הוא מכיל ויטמין C וזה... אתה מברך על האתרוגים ודואג שהם ככה, שיהיו בהם סגולות? אני מברך על האתרוג אחד רק, כמו כולם. יופי. חגי, שישה דורות בארץ, זה מה שבסוף מלווה אותך? כן, יש לנו כיוונים גם של 14 דורות בארץ. אנחנו ישראלים, ירושלמים, של פעם. זה כן, אבל... אחת הבעיות גם של החקלאות, שהילדים אחריי, נראה לי שאני הדור האחרון כנראה בגידול. כן, התלבטתי עם לשאול. בגידול, לא, לא, לא נחמד, הם עוזרים לי היום, אבל ממש לא נראה שהם הולכים לכיוונים האלה. נראה, לא אלמן ישראל. חגי קירשנבאום, שמגדל אתרוגים, והוא בעצם דור שישי של גידול אתרוגים. תודה רבה לך שערכת אותנו. תודה רבה וחג שמח. חג שמח. אנחנו בסוכה הקסומה של משפחת פיינטוך בקטמונים? קטמון או קטמונים? וואי, זה בדיוק הרחוב שכנראה מבדיל. אנחנו על הגבול. על הגבול. הרבנית קרמית, שנה טובה. שלום, שנה טובה. הצופים חייבים לשמוע. שלום, שנה טובה, חג שמח, מועדים לשמחה. אנחנו האושפיזין שלך היום, אני מבינה שלא יהיה הרבה בחג הזה. נכון. אז תודה שהסכמת לארח אותנו. בשמחה. הרבנית קרמית, הצופים בבית, אני לא יודעת מי מכיר. תספרי לנו קצת מה את עושה ולמה הזמנת אותנו. טוב. אז אולי פה הכי נכון להתחיל מזה שאני נשואה לטני. יש לנו שישה ילדים, ככה בני 7 עד 22. כולם עכשיו פה. חוץ מזה אני עובדת בבית המדרש לנשים במגדל עוז, שם אני רמית, ואני גם רבנית קהילה פה קרוב, קהילת אילנה דחיי בירושלים. יש הרבה רבניות קהילה? לא.
יש עוד חוץ ממך? יש עוד כמה חוץ ממני. אני זאת אומרת, רבנית לא כאשת הרב, אלא כרבנית בפני עצמך. אני לא, אני גם אשת הרב, אבל אני לא רק. כן, האמת היא שלפני 4 שנים נכנסתי למה שהיה אז הרפתקה, והפך מאז לתחושה של שליחות. לפני 4 שנים באתי לשכונה לעשות תפקיד של רבנות קהילתית בקהילת רמב"ן בירושלים, יחד עם הרב בני לאו. אחרי 3 שנים, מכל מיני סיבות, התפקיד הזה נגמר. אבל לי היה חשוב להמשיך משהו מזה. ובעצם הקמתי כרגע עם האיש שלי, הקמנו קהילה, היא עוד קטנה, אבל אני חושבת שיש לנשים המון המון מה לתת ברבנות קהילה, וחשבנו שנכון לנסות להמשיך את זה. וואי, אני חושבת שרק זה נושא לשיחה בפני עצמה. נכון. ובית המדרש פתוח? לומדים עכשיו בקורונה? וואו. לא כל כך, יש לנו קבוצה של בנות חול שבעצם נשארה שם כי היא לא יכולה להתארח להחזיק את הגחלת של כולנו. ממש מחזיקות את הגחלת, אין קפסולה שם, אבל אנחנו התפזרנו ערב ראש השנה ולא חזרנו כהרגלנו ליום כיפור, ואחרי בין הזמנים נראה מה יקרה. מקווים לחזור, כן, לומדים בזום, אבל מקווים גם לחזור. טוב, אבל הזמנת אותנו לכאן כדי שנדבר קצת על אושפיזין, נכון? נכון. זו שנה מעניינת לדבר בה על אושפיזין. נכון. ואולי דווקא השנה יותר צריך. Mm-hmm. אושפיזין הרגילים הם כל כך טבעיים לנו, זה ההורים שלנו, וילדים ונכדים והסבים ומי לא, וחברים. כן, תמיד יש אורחים בסוכה. תמיד יש, וזה באמת אולי התענוג הכי משמעותי של הסוכה. והשנה חשבתי ש... אם אין לנו אושפיזים חיים, אז לפחות הנשמות של האושפיזים הגדולים שלנו, שהם גם, אנחנו גם מערכים אותם כל שנה, אבל השנה עוד יותר, הם נורא נורא חשובים לנו. ככה, לפני שהתחלתם לצלם, רעות ואני דיברנו קצת על העצב של השנה הזאת, שככה מזדחה לו מדי פעם ללב. ודווקא בגלל זה אני מרגישה כל כך חשוב שנזמין את כל מי שמעורר בנו השראה, ושנותן לנו כוחות, וכל מי שאפשר ללמוד ממנו. כן. איך עושים את זה? מזמנים אותם? מזמנים אותם, כן. ממש ממש מזמינים אותם. אנחנו בשנים האחרונות מזמינים זוגות. לא רק את אברהם, גם את אברהם ושרה. היום יש לנו את יצחק ורבקה. וממש מנסים לשוחח איתם. וללמוד מהם, ולשיר את השירים שקשורים בהם, וככה לפתוח פסוקים ומדרשים, וכל מה שיש לנו, באמת... מייצרים איזשהו לימוד משפחתי? כן, כן. אבל לכם זה קל, אתם רבנים, אתם אנשי תוכן והגות, מה עושה מי שהוא לא רב? אז ממש מנסה ללמוד, ובואו נטעם קצת מהטעם הזה. ממש... אני אגיד משהו, אני, השלושה ימים הראשונים של הסוכות נורא נורא חביבים אליי. אולי יותר מכולם, זה באמת 3 האבות ו4 האימהות. אבות ואימהות, זה ממש השורשים שלנו, של העם היהודי, אנחנו ממש בנויים עליהם. ואני חושבת שצריך להתייחס אליהם, גם ממש כאל ההורים שלנו, ולחשוב מה הם נותנים. אז כן, נטעם קצת? כן, קדימה. ממה שהם נותנים? בטח. בסדר. אז אני אתחיל בשני מדרשים, שחזל מתייחסים לשלישייה הזאת. אברהם, יצחק ויעקב. אברהם, יצחק ויעקב, כאל איזה רצף. בסדר? נטעם מזה. במדרש אחד הם אומרים שאברהם, יצחק ויעקב הם כמו הר, שדה ובית. אברהם הוא הר. יצחק הוא שדה, ויעקב הוא בית. ומדרש נוסף, וננסה ככה לחוג בין שניהם. מדרש נוסף אומר שאברהם יצר את תפילת שחרית, יצחק הוליד את תפילת מנחה, ויעקב את תפילת ערבית. כן. אז אברהם, הר ושחרית. הר זה דבר גבוה, חזק, עם עוצמה, כן? ושחרית זו תפילה מאוד אופטימית, מאוד פורצת, כן?
רואים את הכל, את כל הנוף. רואים את הכל, וגם נורא נורא אופטימי. כן, בבוקר עוד נראה לנו שהיום נספיק הכל. עוד אין את המלנכוליה של הסוף. אברהם הוא כזה, אברהם הוא פורץ הדרך, ושרה יחד איתו. הם מארחים אנשים ומלמדים אותם מה זאת אמונה, ואיך לברך את השם. ואברהם עומד מעבר אחד, וכל העולם מעבר שני, זה לא תפקיד קל. זה תפקיד של הר, של פריצה, של המון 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 כוח שם צריך. נכון, ויצחק הוא יצחק, כבר בשדה. יצחק בשדה, הוא סך בשדה, הוא תנועה הרבה יותר רגועה ומישורית, ומכילה ומסתכלת, וגם כואבת קצת, כן? אבל מתפללת, הוא יוצא לסוח בשדה, נכון? זה משם. יעקב הוא אדם של לילה, הוא אדם של מאבקים, אדם של אמונה. וואו, וואו, ממש. הוא בורח. אבל בסוף, בסוף, הוא גם אדם של בית. אנחנו ככה בסוכה. הסוכה היא גם בית, התכנסות. ויש לנו ממש מה ללמוד מכל אחד מהם. הם ונשותיהם נתנו לנו המון. והסוכה שלנו בסוף מכילה את כולם. יכולנו גם, תבואו גם בסוף, נלמד על כל היתר גם. יש לנו באמת המון מה ללמוד מהם, והשנה כשאנחנו לבד, זו הזדמנות באמת, לכולם יש נגישות לאיזה שהם מקורות, והרשת מלאה. וגם זה לא צריך להיות ארוך, הנה נתת לנו משהו קצר, שאנחנו בהחלט ניקח איתנו הלאה להמשך החג, או בכלל להמשך התקופה הזאת, נכון? נזמן לנו את אותן רוחות טובות. אני ממש ממליצה. לנו ולילדים שלנו, כל הזמן לאסוף דמויות. יש לנו המון המון ממי ללמוד, לא רק שבעת הרועים המופלאים האלה, אבל המון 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 דמויות והשראה, וכל הזמן ככה, בעיקר כשהרוח נופלת, לחפש ככה למי אפשר לשאת עיניים וללמוד ממנו, וממש לשוחח איתם. הם היו אנשים, אנשים אמיתיים, צרות אמיתיות. כן. אז טוב, זה נראה לי טיפ נהדר לחג האסיף, לאסוף אלינו את כל הדמויות הטובות האלה, עם תכונות טובות ועם כל מה שבעצם מייצר חיזוקים לימים האלה. תודה רבה, רבנית כרמית. בשמחה רבה, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים, ואנחנו כאן מהסוכה של משפחת פיינטוך בקטמונים. בירושלים, בירושלים, שולחים לכם ברכות של חג שמח. שלום לכם, הפלנו היום אל הר הזיתים, אנחנו בפסגה. זה לא ענף הרגיל שאתם מכירים, אבל בדיוק בשביל הסיבה הזאת נמצא איתנו אליהו וקיל. חג שמח. חג שמח, אליהו, איפה אנחנו? אנחנו נמצאים במקום שנקרא מסגד העלייה. מסגד העלייה? מסגד העלייה. אליהו, אנחנו בחג סוכות. כן, אבל המקום הזה באמת, יש לו מסורת יהודית עתיקה. עוד מהמאה התשיעית לספירה, מקום שנקרא כיסא החזנים. זה הזה, כיסא החזנים. לא זה, מה שאתם תראו בפנים, יש אבן שהיא בעצם מזוהה עם המקום שממנה עלתה השכינה, ברגע שהיא עזבה את המקדש. עשר גלויות גלתה השכינה. ואז מירושלים הגיעה להר, ופה היא חיכתה 3.5 שנים, ופה היא בעצם עלתה לשמיים, כשבני ישראל לא עשו תשובה. אחרי 3.5 שנים שהיא חיכתה שהם יעשו תשובה, זה מדרש. בעצם שם היא עומדת ואומרת, עדיין מחכה שישובו בנים שובבים. אז במאה התשיעית לספירה, אפילו טיפה אפילו לפני, יש פה מנהג של יהודי ארץ ישראל, של ישיבת ארץ ישראל, שמגיעים לכאן, ופה הם עושים בהושענא הרבה, הם עושים את ההושענות, טקס ההושענות. במאה התשיעית. האמת היא שזה גם יכול להתחיל במאה השמינית לספירה. אז כמעט לפני 1,200 שנה? משהו כזה, 1,200 שנה, מגיעים לפה בעצם הישיבה, ישיבת ארץ ישראל מגיעים לפה, ופה הם עושים טקס ההושענות שאנחנו מכירים היום בבתי הכנסת. התחילו את זה בכלל בסיבוב שערים בהר הבית, זאת אומרת סביב הר הבית, ואז עלו עלייה לכאן. שלא יכלו להגיע או בלי קשר למה שהיה להר? עשו סיבוב לא בהר הבית, מסביב להר הבית, סביב השערים, שהיום מחדשים את המנהג הזה. ואז עלו לכאן, ופה עשו בעצם טקס שהתחלק ל4 חלקים. החלק הראשון היה החלק של ההושענות, כמו שאנחנו מכירים, הושענה. סבבו סביב האבן, הרי אם זה מקום קדוש שממנו עלתה השכינה לשמיים, אז המקום הזה בעצם קודש, כמו שבמקומות קדושים בדרך כלל מסובבים אותם סביב הזה. גם היום, דרך אגב,
כשאנחנו עושים את ההקפות, מסובבים שבע פעמים סביב בימה, סביב ספר התורה. נכון. אז פה יש לנו שבע הקפות, ואחרי זה היה מעמד של החרמות. היו מחרימים פה אנשים שסטו מדרך הישר. בדרך כלל, על אמת, בדרך כלל זה היה אנשים שלא הודו בתורה שבעל פה, הם קוראים לזה אוכלי בשר בחלב. באותה תקופה הייתה פה קהילה שנקראת קראים, שהם בעצם היו מאוד חזקים באותה תקופה, והיו מאוד לעומתיים, לעומת הזרם הרבני שאנחנו מכירים היום, והם פשוט בשר בחלב, לא טבע של גדי בחלב עמו, כמו שהתורה התכוונה, לא טבע של גדי בחלב, אבל לאכול אין שום בעיה. אבל לאכול אנטריקוט עם חמאה, לא הייתה בעיה, החרימו אותם, החרימו כל מיני אנשים, ולכן דרך אגב אותם קראים היו כל הזמן פונים לשלטונות הפטימיים כדי למנוע את הטקסים האלה. למנוע הגעה של אנשים בכלל להגיע לכאן. למנוע את הדבר הזה. החלק השלישי בעצם היה ברכת הקהילות. זאת אומרת, כל קהילות המזרח, בבל, אפילו מצפון אפריקה, מצרים, הם מגיעים לכאן, נציגים, ופה בעצם עושים ברכת הקהילות. כמו שאנחנו מכירים היום שאנשים נותנים פתקים לאנשים שמגיעים לכותל המערבי, אותו דבר גם אז היו מביאים כל מיני שמות וכל מיני אזכרות ומגיעים לכאן ומזכירים את הקהילות האלה. למה כאן זה לא בהר הבית? הר הבית באותה תקופה הוא הר, אנחנו מדברים על התקופה המוסלמית הקדומה, הר הבית הוא הר שיש בו מסגדים פעילים. הייתה תקופה שיהודים היו שם באמת אלו שניקו את הר הבית, שטיטו את הר הבית, אבל כשהמוסלמים גילו שהיהודים שותים יין, הם אסרו אליהם את הכניסה להר הבית. לכן הם מגיעים לכאן, ובעצם המקום הזה שיש לו מסורת של קדושה, שעוד מתחילה עוד מהתנך, זאת אומרת, גם בספר יחזקאל מדובר על השכינה שעוברת להר אשר מקדם לעיר. הר הזיתים. אוקיי, שזה הר הזיתים. אז מגיעים לכאן, והיום לא קשה לראות את זה כי אנחנו לא רואים, אבל כשעומדים כאן, בנקודה הזאת גם רואים יפה מאוד את הר הבית. רואים יפה מאוד את הר הבית ואת כל בעצם העיר העתיקה. את כל ירושלים היום. כל ירושלים של היום, כן. אז מגיעים לכאן ופה בעצם עושים את הטקס הזה, שהוא סוג של טקס חלופי. זאת אומרת, בוא נגיד את האמת, הטקס שהוא טקס שהוא מחליף בעצם את העלייה לרגל, זה קורה גם דרך אגב בסוכות, בהושענא הרבה. הם מגיעים לכאן וכמו שאמרתי, עושים את ההושענות. דרך אגב, עד היום נוצרים מגיעים לכאן, קוראים לזה יום הראשון של הדקלים, בפסח, עם הלולבים שלהם. עם הלולבים שלהם, צועקים אוסנה, אוסנה. הם לא יודעים מה הם אומרים, זה להבדיל. להבדיל, כן, אבל כמובן, הדבר הזה הכל מחובר להכל. דרך אגב, יש גם מסורת נוצרית שמפה עולה ישו לשמיים. זאת אומרת, החיבור הזה של אנחנו מכירים קדושה שנמשכת שמתחילה בדרך כלל מהיהדות, ומתפשטת על הדתות אחרות. דרך אגב, הנוצרים הכתומים היו יהודים. יהודים. יהודים, כן, לא לשכוח את הדבר הזה. והחלק השלישי, כמו שאמרתי, היה ברכת הקהילות, והחלק הרביעי, זה היה החלק החשוב ביותר, זה קביעת המועדים. מתי? בעצם, זה קורה כאן. זה קורה כאן, ופה בעצם זה אולי גושפנקה החזקה ביותר להסביר מי בעצם מוביל את העולם היהודי. הרי היה ויכוח מאוד גדול על לוחות השנה, זה מוכרנו גם בימי הגמרא, וזה מוכר לנו גם מהתקופה של, של בימי הביניים, נכון. התקופה יחד עם רב סעדיה גאון, מחלוקת על הלוח. למעשה, כשמי שקובע את הלוח, בעצם הוא אומר, אני הסמכות ההלכתית של כל העולם של כל היהודי, העולם מכאן היהודי. יוצא ולכן, תורה. בדיוק, מציון יוצא תורה, מכאן בעצם מסביר, אומרים את התאריכים ואת הימים בשבוע, שבהם יחולו המועדות לשנה הקרובה. אז ממש כאן קובעים את לוח השנה היהודי, כאן עושים את טקס הושענא רבה, וזה קורה כאן על הר הזיתים, לא בתצפית שאנחנו מכירים, אלא באתר הזה כיסא חזנים. כן. תגיד, אפשר לראות מה יש בפנים? כן, בואו ניכנס. בואו. איפה האבן? אז זהו, אז במקורות אנחנו מכירים שהאבן היא חמש אמות, על רוחב שתי אמות, על גובה שתי אמות. חמש אמות זה אומר נגיד 2.5 מטר, משהו כזה, על מטר וגובה של מטר. מה שאנחנו מכירים היום, מה שנשאר היום בעצם, זה האבן הזאתי, שאנחנו מסתכלים עליה כאן. הריבוע הקטן הזה, הריבוע הקטן הזה, שבעצם למטה שמר, זה סלע האם. בדיוק, זה, שמשמר בעצם אבן. שכנראה הייתה יותר גדולה בתקופות יותר קדומות, שמהאבן הזאת היא בעצם, זה מה שנקרא כיסא החזנים, פה. זה המקום שנקרא כיסא החזנים, זה המקום שלפי המסורת היהודית עולה מכאן השכינה לשמיים, וזה המקום שבו, באותו טקס שדיברנו עליו, שהיו עושים אותו במאה התשיעית, עשירית, קצת 11 לספירה, נמצא פה הראש הקהל ונותן את הדרשה שלו. מכאן הביטוי כיסא החזנים. ראש הקהל, זאת אומרת, הרב... הגדול, הרב הישיבה, הראשי, ראש הישיבה. כן, והאמת היא שטקס הזה היו עושים, הם ממש מקיפים את האבן. אנחנו מכירים היום, כמו שבקאבה למשל, שמקיפים אבן, והטקס הוא טקס שמאוד מאוד מנסה לשחזר את מה שקרה במקדש.
התיאורים הם כאלה, מגניזה הקהירית. יש לנו 300 כהנים לובשים בגדים מאוד מאוד יפים בהתחלה. אתה מתאר את מה שקרה במקדש, את מה שקרה כאן. מה שקורה כאן. לכאן עולים 300 כהנים. 300 כהנים שמסובבים את האבן, כשמאחריהם עומד ראש הישיבה, ומאחריהם עומד הקהל. וסיפור מעניין שבאחד הסיבובים האלה, רב היי, אחד מהגאונים שהגיע להם מבבל כדי לעשות את הטקס הזה כאן, הוא צחק נורא, ושאלו אותו, למה צחקת? אז הוא אמר, האמת היא שאני מגיע מבבל לכאן, אני מתהר את עצמי, ואז נגלה אליי אליהו הנביא, ואנחנו מטיילים בדרך. ואז אני שאלתי אותו, מתי יבוא המשיח? ואז הוא אמר, כשיסובבו כהנים את הר הזיתים. ואז דאגתי והבאתי 300 כהנים שיעשו את הטקס הזה, ואז אליהו הנביא אומר לי, תדע לך שמשלושת הכהנים שהולכים מקדימה, אף אחד מהם הוא לא כהן אמיתי. אף אחד מהם לא מזרע אהרון, למעט אחד. אתה רואה שם את הבן אדם החיגר, האסומה בחצי עין, שכולם מנדים אותו החוצה, הוא היחידי שהוא הכהן מזרע אהרון. ולכן צחקתי, ככה אומר רב היי, זה מופיע בספר חסידים, עדות מהמאה ה-11. וואי, אבל יש בזה משהו גם קצת מבאס. כן, מבאס, אבל מצד שני אני יכול להבין היום את המנהג של העלייה של ברכת כהנים. אנחנו עושים ברכת כהנים בכותל המערבי, כנראה שזה המקור למנהג של להגיע ברגל ולעשות ברכת כהנים ברוב עם. אז בעצם עכשיו אנחנו מגלים לצופים בבית את הטריק, מתי יבוא המשיח. חבר'ה, כל מה שצריך זה להמיר את ברכת כהנים מהכותל לכאן, וסגרנו את הפי. אם הערת אז רק קטנה, כהנים שהם באמת מזרע אהרון, ולא קיל. זה היום אפשר לעשות גם די-אן-איי. כן. יהוא וקיל, מה עוד, עם מה נצא מכאן? האמת היא שאת ההפטרה שקראנו בשבת האחרונה, קראנו ההפטרה של זכריה, שמדבר והיה ביום ההוא, ועמדו רגליו על הר הזיתים, כן? נראה לקדוש ברוך הוא שמגיע על הר הזיתים ועומד, והר הזיתים נבקע לשניים וכביכול חוזר. אם דיברנו בהתחלה שהשכינה... נבקע לשניים ויוצאים ממנו מים חיים. חציים אל הים הקדמוני, ים המלח, וחציים אל הים האחרון. אם דיברנו שבתחילת הפגישה שלנו, השכינה עוזבת את השכינה, את המקדש, ומכאן הר הזיתים זה המקום האחרון בעצם שהיא בקשר עם העולם, ומפה היא כבר עוזבת, אז אנחנו מחכים, מצפים שמהר הזיתים תצא הבשורה. זאת אומרת, כמו שאנחנו אומרים, מהדרך שזה יצא, גם שם זה יחזור. כאן זה אמור לחזור. בדיוק, אז מכאן זה יחזור, מה שנקרא, מההר אשר מקדם לעיר. אליהו וקיל, חג שמח, חג שמח לכם. מוזמנים לבקר, במגבלות הסגר כמובן. מכאן מהר הזיתים, שיהיה לכם חג שמח. חג שמח. אנחנו במקום הכי טריוויאלי להיות בו. למרגלות הר הבית, תשמעו, הגענו לכאן, הייתה חנייה, הדרכים היו פתוחות, הכל היה ריק, ואין מוזר מזה. הרב דוקטור שוקי רייס, שלום. שלום. חג שמח. חג שמח, מועדים לשמחה. זכית לעלות לרגל. ממש, אתה תודה. אתה בין היחידים השנה. נכון, נכון. ולא סתם לעלות לרגל, אנחנו עומדים פה בדרכי עולי הרגל הקדומות. נכון. אנחנו נמצאים למדרגות שערי חולדה, שנבנו ממש במיוחד כדי לאפשר לעולי רגלים לעלות, ובמיקום ובזמן מדהים, אנחנו בכל המועד סוכות, ואנחנו רק יכולים לדמיין את המאות האלפים האנשים שמחזיקים ארבעה מינים בידיהם, ועולים מכיוון עיר דוד שנמצאת כאן מתחתנו. אחרי שטבלו. כן, אחרי שטבלו כמובן. ועולים לרגל עם ארבעת המינים ועם ילדיהם ומשפחותיהם, ועולים למעלה. עכשיו, איך אנחנו יודעים שהם עולים עם ארבעת המינים? איך אתה יודע באמת? אז אנחנו יודעים קודם כל כי המשנה מספרת על זה. המשנה במסכת מגילה, במסכת סוכה, משנה קדומה שמתארת מה קורה ערב שבת, שמביאים את ארבעת המינים ומסדרים אותם על ההצטבעות בהר הבית, ואי אפשר לתת לכל אחד את הארבעה המינים שלו, נכון. כי זה בלתי אפשרי, וזורקים להם את זה, לא כל כך נעים להגיד. ואז, אבל הם זוכים ליטול ארבעה מינים כאן בהר הבית בבית המקדש לפני 2000 שנה. עכשיו, זה הפסיק. אנחנו יודעים שהבית חרב. נכון. אבל ארבעת המינים נשארו איתנו. ארבעת המינים נשארו. אבל הם לא סתם נשארו, באיזשהו מקום, לקראת החורבן ועוד יותר לאחריו, ומרד בר כוכבא, כ-60 שנה אחרי החורבן,
חורבן שני. אחרי חורבן שני, כן? 132, 135, מרד בר כוכבא. וככל שאנחנו מתקדמים עם מטבעות מרד בר כוכבא, אנחנו רואים שהסמל שתופס מקום הכי מרכזי במטבעות, זה מטבעת ארבעת המינים. הסמל של מרד בר כוכבא כן, זה ארבעת המינים? כן, הסמל של מרד בר כוכבא זה ארבעת המינים. אנחנו שואלים את עצמנו למה. למה? אז אני חושב שזה קודם כל נובע מחיסרון. כלומר, ארבעת המינים יש, אבל ארבעת המינים בלי מקדש זה לא אותו דבר. כי את ארבעת המינים צריך לעלות בשערי חולדה, להיכנס, הנה השער המשולש, שממנו היו נכנסים, והנה השער הכפול, שממנו היו יוצאים. אז אנחנו עכשיו נהדפים. ואנחנו היינו צריכים לראות פה אנשים ארבעת המינים, וזה שזה לא קורה, זה תופס מקום נורא מרכזי במטבעות. אז מה הם עושים עם החוסר הגדול הזה? הם קודם כל מתגעגעים. הם מתגעגעים למשהו שהיה ולא קיים יותר. טוב, על זה הם גם יוצאים למרד. נכון. ומבחינתם, או יותר נכון מצד המנהיגות של שמעון בר כוכבא, הדרך לתת את המוטיבציה ואת הכוח לעם וללוחמים לצאת להילחם על האידיאולוגיה, היא בעצם לעשות את מה שבדרך כלל היו עושים על מטבעות, וזה סוג של תעמולה, רוחנית, פוליטית, להמריץ אותם, לצאת להילחם. לצאת להילחם, ומצד אחד אנחנו רואים במטבע הכי חשובה של בר כוכבא. מטבע של בית המקדש. כן, מטבע כסף, סלע, שדרך אגב נעשתה על גבי מטבע רומית, שהיה שם פרצוף של, של אדריאנוס או של מישהו, של איש אחד הקיסרים. היו מוחקים את המטבעות האלה וטובים מחדש. וכנראה לא רק מטעמים כלכליים כדי לחסוך בחומר, אלא כדי להגיד אמירה, אנחנו מחליפים את השלטון הזה, אנחנו מוחקים אותו, אנחנו לא רוצים את האלילות, אנחנו רוצים לחזור למה שהיה פעם, להחזיר עטרה ליושנה. ואנחנו מצד אחד של המטבע רואים איכל, כפי שאמרת, ומצד שני, ארבעת המינים מתנוססים להם שם בגאון. ושוב צריך להסביר למה ארבעת המינים. למה? אז כאן אני חושב שגם האיגרות, וזה מאוד מפורסם, האיגרות של בר כוכבא ממערות חבר, מנחל חבר שנמצאו, אנחנו רואים שאחד האיגרות ששולח שמעון בר כוכבא ליהודה בן מנשה מקריית ארבעיה, שלח לי את הלולבים ואת ההדסים ואת האתרוגים, ללוחמים כי הצבא רב. הצבא רב, אז הוא צריך באמת ארבעת המינים כסוכות, או שזה בעצם שם קוד? לא, לא, הוא צריך, אני לא חושב שזה שם קוד, אני חושב שהוא זה... באמת צריך לולבים ואתרוגים לחיילים שלו, כדי לתת להם את התחושה שהם נלחמים על משהו שהם רוצים להחזיר אותו אל המקום שלו, זה להר הבית, לבית המקדש. והלמה, עכשיו, זה לא האיך. עכשיו, שוב, עוד לא עניתי על הלמה. נכון. אז קודם כל, למה? כי זה געגועים, וזה משהו שהוא הכי נוכח בחיים שלהם עכשיו, בלי מקדש. שהם יכולים עדיין לעשות אותו, כלומר משהו, איזושהי מצווה שאפשר לקיים אותה גם מחוץ למקדש, קורבנות אי אפשר לעשות, וארבעת המינים. אפשר. הוסמכתם לפני השם אלוקיכם, אבל גם אם אי אפשר, אז עושים את זה. וגם, כנראה שיש פה נקודה נוספת. והנקודה הנוספת מופיעה במדרש מאוחר יותר אמנם, בויקרא רבה, שמדבר על שניים שיוצאים, הולכים לבית המשפט. הולכים לדין. אוקיי. Okay. ואתה לא יודע מי מנצח. איך אתה יודע מי מנצח? זה שיצא עם התמר בידו, אתה יודע שהוא ניצח. מה זאת אומרת? התמר נכנס לנו עכשיו גם לעולם המשפט? כן. זה שיוצא עם התמר ביד, זה שיוצא עם התמר ביד, הוא זה שניצח את המשפט. תסביר לנו, למה זה שיוצא עם התמר ביד? למה? כי תמר, ודאי גם בסמלים הלא יהודיים, הוא הופך להיות סמל של ניצחון. האלנקי לוקחת את זה, כלומר, התמר הוא סמל של ניצחון, ובמשפט, כלומר, המדרש הזה מדבר על זה שהמנצח מחזיק תמר, וכפי הנראה בר כוכבא, כשהוא רוצה שיהיה לולבים ללוחמים שלו, וגם על המטבעות שלו, הוא בעצם רוצה להגיד להם, אנחנו מנצחים. עכשיו, פה אני חייב לספר לך עוד איזשהו סיפור בין זמננו, כי אנחנו בסוף חיים כאן במדינת ישראל, והסיפור הוא סיפור שמספר אותו הרב עמיטל, זיכרונו לברכה, 10 שנים למותו, מלחמת יום כיפור. הוא מספר על מפקד חטיבה שעומד בפני הלוחמים שלו, בפני החיילים, והאווירה היא אווירת נחיים, והוא מדבר איתם על הצורך להילחם וכו' וכו', ופתאום אחד החיילים אומר, אבל המפקד, אנחנו צריכים ארבעת המינים. באמצע כל הבלגן. באמצע כל הבלגן. והמפקד נשאר רגע בשקט ולא בהלם, אבל מיד מתעשת על עצמו, ובמכשיר הקשר אומר, אני צריך כך וכך פגזים, כך וכך טנקים וארבעת המינים.
וואי, זה בר כוכבה של היום. ממש. אבל בעבר לקשר, אומרים לו, מאיפה נביא לך עכשיו ארבעת המינים? אז הביאו ארבעת המינים, וארבעת המינים האלו היוו מקור עידוד ושמחה לתחושה של, יש לנו על מה להילחם, אנחנו נלחמים על משהו שהוא הזהות שלנו, המשמעות שלנו בימים האלה, כי גם מלחמת יום כיפור היא נמשכה לסוכות. וכפי שהיה לפני 2000 שנה, כך גם לוחמי בני דורנו מרגישים את זה ביתר סט. ולכן, ובזה אני לפחות את הנקודה הזאת לסיים, גם על המטבעות של מדינת ישראל, למשל על 10 שקלים, אנחנו רואים את התמר, וכתוב שם לגאולת ציון, תסתכלו בבית, כן? תפתחו את 10 שקלים ופעם אחת תסתכלו מה כתוב שם. נכון. כתוב שם מכתב עברי עתיק ומכתב עברי בין זמננו לגאולת ציון. בעצם כל המטבעות שלנו מספרים סיפור, וזה אולי שיעורי בית לצופים. תסתכלו על כל אחד מהם, כי כל אחד מהם מספר על תקופה אחרת בעם ישראל. אבל בעצם אני חושבת שהמסר המרכזי שאנחנו יוצאים איתו ממך, הרב דוקטור שוקי רייס, ומשערי חולדה, זה שארבעת המינים מעבר למצווה הפשוטה של לקחת וליטול ולנענע לולב בסוכה הפרטית שלנו, זה איזשהו סמל גם לכינונה של, לקיומו של בית המקדש, לכינונה של מלכות השם בעולם הזה, ואולי כל נענוע פרטי כזה צריך להיות גם איזושהי תקווה לגאולה שלמה שבו תבוא. שנזכה לגאולת ציון. אמן, הרב. שוקי, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, וחג שמח. מכאן, משערי חולדה, חג שמח גם לכם. חג שמח. אנחנו כאן בנוף הכי יפה בארץ, בנופי פרת, בבית שלך, ענת. בבית שלי. שלום. ברוכים הבאים. אושפיזין מכל כיוון. ענת הופמן, מורת דרך, ומה עוד? מרצה. ו? ומנסה לחקור את כל מה שמסתתר מאחורי השירים שלנו. חוקרת של הזמר העברי. כן. איזה מקצוע כיפי יש לך. הכי כיף בעולם, תאמיני לי. ענת. אנחנו בחגי תשרי, אנחנו בחג הסוכות, ואיזה שירים בעצם יש? יש מלא שירים. יש מלא שירים. האמת שמה שמדהים בסיפור של חגי תשרי, שזה סוג של פסקול דו-כיווני. דו-כיווני, אני אומרת, כי הוא גם נוכח בכל מקום שלא נצא אליו, וגם הוא לאורך כל ציר הזמן של החיים שלנו. הילדים שלנו בגן שרים את אותם שירים שאנחנו שרנו בגן, שזה פלא בפני עצמו, ו... כל אחד חווה את השירים בגיל שלו, במקום שבו הוא נמצא, עד ל... אני גם חושבת שיש שירים שאם לא נשיר אותם בחודש הזה, זה כאילו השנה החדשה לא הגיעה, נכון? וואו, לגמרי. יש שירים, האמת שזה קצת עצוב, כי פעם יכולתי להגיד, בתקופה הזאת, ברדיו, היינו שומעים את היום, מקורות השמע שלנו הן לא רק הרדיו, ואתה צריך לפעמים לבחור, ולא לחכות שישמיעו לך, וככה לייצר את האווירה. ענת, מי אחראי על האווירה הקסומה הזאת של חגי תשרי? וואו, מי לא? אני חושבת שכמעט כל יוצר שאנחנו בוחנים את היצירה שלו, לקח חלק בתחושה הזאת שהתקופה הזאת מייצרת לנו. עוד בשנות ה-70, אברהם חלפי כתב את סתיו יהודי. סתיו יהודי בארץ אבותיי. שולח ברמזי אלול. רמזי אלול, וקצת משתגעות בקצת הציפורים הקטנטנות שורקות העצב. של יום הכיפורים, הוא בעצם לוקח אותנו מאלול לתוך עומק של תשרי, ומייצר לנו איזה סתיו ישראלי בארץ אבותיו. הוא אומר ארץ אבותיי. כן, מה זה ארץ אבותיו? כן, אנחנו לא בדיוק יודעים. אנחנו לא יודעים אם הוא התכוון לארץ אבותיו במזרח אירופה, או ארץ אבותיו האבות כאן בארץ שלנו. ואולי גם וגם, כדי שכל אחד יתחבר מהמקום שלו. אבל משהו בסתיו היהודי הזה, שאולי זו תפילה חילונית כזאת, יהודית, חילונית, דתית, נסתכל עליה מכל כיוון שהוא, יש בו איזה תחושה. איזה תחושה שכמו אברהם חלפי, כל יוצר כמעט ינסה לתת. האמת שאם הייתי צריכה לבחור את היוצרת, שלה כתר שירי תשרי, אני חושבת שזו נעמי שמר. נעמי שמר, היא ממש, איפה שלא נשים את האצבע על לוח החגים, היא נמצאת שם. היא נוגעת בנו. תגידו, אתם יודעים ככה לשלוף 5 שירים של נעמי שמר לחגי תשרי? בואי ננסה ביחד. הכי טוב שיש. האמת שהשיר שעוד לפני חגי תשרי, כן, מן מבוא לחגים, היא כתבה את 12 הירחים. בתשרי נתן הדגל פריק שחום נחמד. והאמת שמפתיע
שהיא כתבה אותו בסוף שנות ה-50. מה את אומרת? סוף שנות ה-50, הוא הוקלט פעם ראשונה ב-1960, והילדים בגן עדיין שרים אותו, כלומר שיר בן 60 שנה, שעדיין עדיין מלווה אותנו, שיר מעגלי, כן? Mm-hmm. השיר מסתיים כל חודש, כל חודש מה קרה, נכון. ובבוא אלול אלינו ריח סתיו עלה, והתחלנו את שירנו מההתחלה. לגמרי. וכשנעמי שמר כתבה את השיר, היא בהתחלה קראה לו שיר החודשים. והיא נתקעה. האמת שהיא נתקעה, היא ידעה, בתור מי שגדלה בקבוצת כנרת שבתשרי נתן הדקל פרי שחום נחמד, זו עונת הגדיד. וכן, בחשוון ירד יורה ושלוש נקודות, ופתאום מה קורה בתמוז ואב? בתמוז ואב זה חדשים של יחסית... שמחנו אחר הקציר. זה מה שהיא כתבה, בסופו של דבר. אבל ממכתב שנמצא בספרייה הלאומית, בארכיון שלה, מופיע שהיא נתקעה שם והיא שלחה בקשה לאימא שלה, שתגיד לה, אימא, תגידי, אני כותבת על כל חודש משהו, חסר לי תמוז ואב. מה קורה שם בחודשים האלה? מה קורה שם? והיא אומרת, אני לא צריכה דברים גדולים, איזה תופעת טבע קטנה או משהו חקלאי, משהו, ואנחנו לא יודעים מה שאימא שלה ענתה לה, אבל אנחנו כן יודעים שאלה החודשים היחידים שהם בזוג, תמוז ואב, ואלה החודשים היחידים שהיא לא אומרת מה קרה בהם. שמחנו אחר קציר, הקציר כן, שהיה. כן, כן. אולי לא רצתה להיכנס לכל הנחס של שלושת השבועות ותשעה באב. יכול להיות, אולי יום הולדת שלה, ולימים גם יום פטירתה שהיה בתמוז. בכל מקרה, היא נותנת לנו את ההקדמה של, מה, של כל החגים. מה, עוד איזה עוד שירים יש לה? איזה, בראש השנה, בראש השנה, פרחה שושנה. אצלי בגינה. והיא מתפילה כל כך מתוקה וכל כך מדויקת, שיפה ושונה תהה השנה, אשר מתחילה לה. היום. כן, טוב, זה משפט שהוא מאוד מאוד מדויק לנו. תני לנו עוד כמה שירים. עוד כמה. האמת שבאמת היא תלווה אותנו דרך מראש השנה, יום כיפור, שלומית בונה סוכת, שלום. איזה יום כיפור? ויום כיפור יש לה את אחד השירים היפים ביותר לטעמי, ואני חושבת שאני לא היחידה שטעמה בכך. נעמי שמר חלמה בקיץ של 1973 לייצר איזשהו תרגום. איזשהו נוסח משלה על השיר שהיה אז להיט עולמי, Let It Be, של הביטלס. לו יהי. לו יהי. לו יהי נולד עוד לפני מלחמת יום הכיפורים, במחשבה. Mm-hmm. היא רצתה לייצר Let It Be משלה. Let It Be בעצם זה שיהיה, mm-hmm. אבל היא אמרה, אני אעשה את זה לו יהי. כי היא בעברית והיא גם מתפללת. זאת אומרת, מתפללת. כל כולה תפילה, היא מאוד יונקת מהמקורות. מאוד, מאוד, בדברים שאנחנו שמים לב ובדברים שמתחבאים. ובסופו של דבר היא כותבת את השיר קצת אחרי פרוץ מלחמת יום הכיפורים, ממש בימים הראשונים של המלחמה. איזה טיימינג. טיימינג מצמרר ומתבקש. חווה אלברשטיין בדיוק מבקשת שיר, וזה מסתדר לה, והיא כותבת את השיר שהופך להיות ממש תפילה. Uh-huh. עוד יש מפרס לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי, ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד. ממש מרגישים את ערב החג בשולחנה. והשיר שבסופו של דבר מקבל גם מנגינה יהודית, כי בעלה אמר שזה שיר יהודי והוא יקבל מנגינה יהודית, משודר פעם ראשונה בערב חג סוכות של אותה שנה, ממש בימים הראשונים. ערב חג סוכות של 73? של 73. וואו. תפשין למד דלד. ממש, והוא מהווה שיר נחמה וכוח לחיילים בחזית באותה עת, לחיילים שמתמודדים עם כל הדברים לאחר מכן, כן. והאמת שהוא נותן תקווה עד היום. עוד יש מפרס לבן באופק, כן. והאמת שהמשפט הקטן הזה שוב מזכיר לנו מאיפה היא נולדה. כמו שבתשרי נתן הדקר לפרי שחום נחמד, זה המרחב הזה של עמק הירדן ובקעת כנרות, גם המפרס הלבן, זה אותו מפרס. כן, היא נותנת איזשהו אופק להסתכל עליו. אופק כנרתי, אבל זה כנראה איזשהו משפט שאבא שלה אמר לו עוד בימי מלחמת העצמאות, שעם כל הקושי אומר, את רואה, יש עוד דייג מטבריה שיוצא, כל הזמן שהדייג הזה יוצא, יהיה בסדר. ענת, שיר סיכום. וואו, קשה, קשה. או תפילת סיכום או משהו, יש לנו עוד דקה, מה נעשה? אבל זה באמת שירים כל כך יפים, אחד-אחד. אפשר ללכת למילים של אהוד מנור, שיר אהבה נפלא שהוא כתב, וגם עם פרוץ מלחמת יום הכיפורים, ללכת שבי אחרייך, לנשום את השמש הצורב, לחלום אותך מול שמייך, לכאוב אותך ושוב להתאהב. והשיר הזה, שבאמת נכתב, כן, עם העיפרון והרגישות של אח שקול, שאיבד את אחיו הצעיר יהודה במלחמת ההתשה כמה שנים קודם לכן, שיר אהבה גדול לארץ הזאת עם הכאב שיש בה. הוא חווה מלחמה, כן. נכון, והוא כותב אהבה.
הוא כותב אהבה, ומה שמדהים שכאן גם בלחן נוצרה תקווה. כי הלחן שהולחן לפני כתיבת המילים, הולחן על ידי נורית הירש, ובפזמון, כשהיא נתקעה בלחן שהיא כותבת לעצמה, היא רצתה פזמון עם תקווה. והיא אמרה לעצמה, מאיפה אני אקח תקווה? מהתקווה. עוד לא עבדה תקוותנו, ללכת שפי אחרייך. טוב. היא לוקחת את התקווה ושמה אותה בתוך שיר אהבה. ובתקופה הזאת של, כן, של ימי חשבון נפש וחגיגיות ו... וכל המשתמע, הזמר הזה מלווה אותנו עם תקווה, עם אהבה ועם יופי גדול גדול. ענת הופמן, נתת לנו המון תקווה, תודה רבה, ואתם רוצו מהר להשמיע לכם בפלייליסט את כל השירים שענת נתנה לנו כאן. תודה רבה, שיהיה לך חג שמח. חג שמח לכולם. חג שמח מנופי פרת, מהנופים המקסימים של ואדי קלט.